מה זה פרוטוטייפ? אתם עונים. הכנתם מצגת, לא? מה זה פרוטוטייפ לדעתכם? דגם של כמו אב טיפוס כזה. אב טיפוס, מעולה. ומה ההבדל למשל בינו לבין דמו? די נכון. בעצם הפרוטוטייפ, אב טיפוס, מי שזרק רק נכון, זו בדיוק הגדרה. זאת אומרת, פרוטוטייפ הוא למעשה אב טיפוס שהוא לא מדמה, אלא הוא ממחיש. כי דמו זה למעשה שלב אחד מעל, ותכף אני אראה את זה, יש לי פה גם איזשהו משהו כזה שהכנתי לזה, אבל בגדול, אב טיפוס ממחיש את הוויז'ואל ואת הפונקציונליות של המוצר העתידי. בסדר? כמובן, קרוב ככל האפשר. אגב, סתם שתדעו, למשל, אפל, אייפון, האייפון הראשון, האב טיפוס שלו היה בכלל מעץ, הוא נועד, כן, זה אמיתי לגמרי, הוא היה מעץ, הוא כמובן לא התקשר לשום מקום ולא שלח וואטסאפ ערה, אלא הוא רק ידע פשוט לדמות את הגודל של האייפון כדי להרגיש בעצם, אנשים הלכו עם זה כמה זמן, כדי להרגיש בעצם את הגודל הרצוי של האייפון. אז יש אבות טיפוס שהם קצת יותר רחוקים מהזה האמיתי, ויש אבות טיפוס שהם ממש כבר יותר קרובים בעצם למוצר האמיתי. מה שאנחנו רואים כאן, ראינו כאן בקשור, אנחנו רואים בעצם משהו שהוא כבר די מוצר אמיתי למעשה. מה הוא לא? הוא לא POC, POC זה קיצור של Proof of Concept. Proof of Concept זה השלב הכי התחלתי של כל הסיפור הזה. POC בעצם רק הדמיה טכנולוגית, ולכן אני כמעט גם מוציא את זה פה מכל השאר. כי POC הוא בעצם איזשהו שלב ראשוני שרק הכוונה שלו הוכחה טכנולוגית שהדבר הזה יכול להתקיים בכלל. אם מדברים על, באמת שוב נחזור לאייפון, אז איזושהי הוכחה שהוא מדבר שאפשר לצלצל איתו, שאפשר זה. הוא עוד אין לו צורה בדרך כלל גם כן, ב-POC. wireframe זה בעצם שלד ויזואלי של המוצר. זאת אומרת, רק מסגרות, בלי תמונות בפנים, בלי עיצוב, ולרוב wireframe יהיה סטטי. סקיצה, מוקאפ, זה כבר כמו wireframe, רק שכבר יצקו בפנים את כל הצבע, את כל הפלטה, את כל כמובן ערכי המותג. זה למעשה כבר איזשהו דף סטטי שמראה בעצם איך האתר הולך להיראות, או עמוד מסוים באתר. אבל שוב, סטטי. דמו זה כבר הדגמה של מוצר, בדרך כלל כבר הוא בשלבים כבר ככה סופיים, וזאת כבר מעין איזשהו סוג של בעצם, אפשר לקרוא לזה אלפא, נהוג לפעמים להגיד את זה או משהו כזה, או שלב לפני אלפא, אבל זה איזשהו משהו שכבר עובד, זאת אומרת, זה המוצר עצמו, זו לא המחשה. דמו זה to demonstrate, זה בעצם כבר להראות משהו שקיים. בדמו יש כבר קוד. כן, ככה אמור, לפי הזה, תלמידים, כאילו יש כל כך הרבה בלבולים, אז פשוט אמרתי, קודם כל ניישר קו, ואגב, את הקו הזה השארתי כמו בערך בחצות, פתאום אמרתי, רגע, אולי צריך כאילו, אז השארתי עוד קטנה ונתתי את ההבחנה הזאת. בערך זה כאילו, זאת אומרת, מי יותר גדול ממי, זה בערך זה הסיפור, זאת אומרת, wireframe הוא בכלל מתחיל מסקיצה ידנית, אנשים מתחילים בכלל לצייר את זה בעיקרון, ואני אומר לכם את זה, חזור ואמור, שוב ושוב, אני דוחף את זה לתלמידים שלי כל הזמן. סליחה, אני גם רוצה במנטור. בחיים, אל תתחילו סקיצה מפוטושופ. בחיים, לא מרמת הפיקסל. ברגע שאתם תתקבעו ברמת הפיקסל, אתם תישארו בגבולות כאלה קטנים של פיקסל. וזה ממש ככה. תמיד, קחו אוויר, צאו החוצה, צאו זום אאוט מעל הזה, וזאת הצעה באמת כאילו מהשטח. תתחילו תמיד לצייר סתם שרבוטים על דף. כי אז אתם גם פחות מוגבלים במחשבות האלה שוואלה, הלקוח רוצה את זה, ויש לו רק 200 שקל, וזה, והאחיר הקטן עשה לו את זה כמו בהרבה פחות, וזה, והוא לא יכול לשלם לי, והוא איננו, והוא חזר, ואין לו טכנולוגיה, וזה, והוא עושה את זה בכלל בבייסיק. לא מעניין אתכם. אתם רוצים בהתחלה, קודם כל, את החלום. מהחלום, תתחילו להצטמצם, אחרי לפי מה שיגידו לכם,
ולפי העניין הזה. אבל בגדול, קודם כל, אנחנו רוצים להתחיל מסקיצה ידנית לגמרי. לאחר מכן נעבור ל-wireframe שנקרא High Fidelity עם רמת פירוט גבוהה, והוא כבר יעבור דרך מחשב, דרך תוכנות שאתם בטח רובכם מכירים, הרוב בטח פה יותר ב-InDesign, אבל יש כבר כמה וכמה כאלה בשוק שהן קצת יותר קלות לתפעול, בלסמיק, אחת הבאזים הידועים וכיוצא בזה. היתרונות של בעצם, של הקשור אל מול, של בעצם... קיבלת אותי פה, עשרת את הסקיצה לפני הפרוטוטייפ, וקודם אמרת הפוך. איפה בקודם? עוד, לא זה? זה? כן. לא, קודם עשית הפרוטוטייפ ואז העיצוב? לא, אפשרי, זה לא כאילו בדיוק סתומת התהליך. זה אומר שמבחינת בואי נקרא לזה, מבחינה דרוויניסטית אבולוציונית, מי יותר בעצם קרוב כבר למציאות, אז למעשה אפשר לומר שהפרוטוטייפ, כי לפרוטוטייפ אני יכול ליצוק את הגרפיקה של הסקיצות. מבינה מה אני אומר? אבל אתה הרבה פעמים מעצב לפי הפרוטוטייפ, כי... לגמרי, לא שמת לגמרי. כאילו, אתה לא יודע שצריך לעצב... את צודקת. אינטרייר או משהו כזה. אז לא בדיוק, בגלל זה מקודם סייגתי. זאת אומרת, אם באמת הלקוח הוא קצת פחות מעוף ודמיון, את יודעת, בא לך איזה לא יודע מה, והוא קצת לא יודע מה, אז בוודאי שאת כן תעשי קודם קצת יותר גרפיקה, טיפה יותר גרפיקה כדי להראות לו. אבל טיפה, שוב, את יודעת, יש פה מנעד מאוד רחב. אני יכולתי למשל בזה של המוצר, להכניס נגיד רק את התמונה של המוצר, תמונות נוספות נגיד, וזה דברים שאני יכול למצוא לבד באינטרנט, את יודעת, אני אפילו לא צריך מעצב. אני מבינה מה אני אומר? כן. אז לכן באמת אולי הם יכולים קצת להתחלף, אבל מבחינת סטון, מבחינה אבולוציונית, מבחינה מי יותר הולך על שתיים כבר ומתנהג כאדם, זה אלה. בסדר? אלה עוד קופיפים קטנים שעוד לא יודעים מי ומה קורה. אוקיי, היתרונות אל מול הסקיצה ושל פרוטוטייפ אל מול סקיצה, אל מול מוקאפ, הם די ברורים. העניין פה מוחשי. אנחנו יכולים לתת ללקוח, למפתח, למעצב, לכל מי שלא זה, לאמא, לאבא, כולם יכולים בעצם כבר לראות, הנה הבן שלנו כבר עושה משהו, סוף סוף אני לא יכול סתם להגיד שהוא עובד באינטרנטים, אלא אני יודעת שהנה הוא עושה מוצרים והוא נקרא את זה. יש גם כמובן את העניין של האינטראקטיביות, זה מאוד, כמובן מאוד כיף וקל, כשבעצם יש את הלוק אנד פיל המלא של כל האתר. רגע, ושמעתי משהו חלק חשוב, וזה אחד החשובים. בייחוד בסטארט-אפים צעירים, או מקומות שבהם באמת אתה לא רוצה עדיין להשקיע כסף, אין לך להשקיע כסף, משאבים, עניינים וכיוצא בזה, זה משהו שבאמת לא עולה הרבה להכין. מי שיודע, אז בכלל זה עניין של כמה שעות, הוא מכין כאילו כזה דבר כבר עומד ורץ. גם אם אתם עושים את זה דרך מישהו, אז גם כן, הוא תוך באמת כמה שעות עד כמה ימים, תלוי במורכבות של האתר. כמובן שכל הסיפור הזה תומך בריספונסיב, כמובן שכל הסיפור הזה תומך במחוות מגע. כל הג'סטרים למיניהם, זה הכל קיים ונתמך, וניתן להראות את זה ללקוח די בלייב ודי בלי להשקיע הרבה כסף. זה בייחוד טוב למי שהולך לסבבי משקיעים. זה מובייל? גם מובייל. לגמרי. אני אפרט לכם. האמת שזה רבתי וקניתי כל מיני חוטים שמתחברים ומראים את המובייל על הזה, וכמובן לא עבד. אז אני אראה לכם את זה פה על מובייל שלי כזה קטן, על זה שיש לו מסך די גדול. אתה שופך את הקשור ישר לכאילו שאתה עושה? גם זה מתגיע. אוקיי, אז בקיצור תכלס, חיסכון, זמן וכסף, שאלה שני הדברים שכולנו אוהבים וצריכים. אנחנו נקבל החלטות מושכלות יותר, כי כבר יהיה לנו את המוצר, נוכל לשחק איתו כלקוח, כמפתח, כמאפיין, לא משנה איזה צד. כולם יוכלו בעצם לראות מה זה עושה ולהרגיש האם בעצם טעיתי או לא טעיתי. כמובן לא הושקע שקל, כמובן ניתן מזה בהחלט להעריך אחר כך את כמות המשאבים שצריך לדבר האמיתי. זאת אומרת, אני יכול כבר בעצם לדעת, אוקיי, אני יכול לבוא עם זה למפתח, ולהגיד, זה ופה ושם, ככה וככה. ואז אני יכול גם לבוא עם זה למעצב, והוא יראה את כל העמודים, הוא כבר יודע מה יש, מה קורה, מה הולך לקרות, הוא יכול לתת גם כן הערכת מחיר הרבה יותר מדויקת. כמו כן, וזה הדבר באמת, השנוא עליי היה כשכתבתי אפיונים באמצעים אחרים, וורד,
אתם לא מבינים, באמת, אולי כאילו אפיון הוא משהו שהוא די אמורפי, אבל בחברות הייטק רציניות, הן רוצות אפיון שעל כל פיפס, צעד ושעל, אתה אומר, אתה צריך להגיד בעצם מה אתה רוצה. ומלא פעמים אתה מפספס, מלא פעמים, כאילו כמו שאמרנו מקודם, המפתח בכלל לא מבין מה רצית, ומלא פעמים אתה פשוט סתם משתעמם למוות ונרדם באמצע אפיון. זה לא משהו שאני קרה לי כמובן, מה פתאום, אני הכי ערני, אני מעולה, אני מפוקס, אבל לאחרים, ברור, לאחרים, אחרים נרדמים. אז כן, גם אני צוחק. זהו, וזה כמובן יכול, שזה גם כן עוד עניין מאוד מאוד חשוב, זה יכול לשמש כמבחן שמישות. זאת אומרת, מי שפה קצת בענייני UI, UX, אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חמוד. זאת אומרת, אתה יכול כבר לתת איזשהו פרוטוטייפ ליוזרים או לפרסונות שמייצגות את היוזרים או לחברים שלכם או מה שאתם לא רוצים. ואתם יכולים לבוא ולתת להם את זה. כל מה שאתם שולחים להם אגב זה לינק, שתכף גם זה יענה על השאלה שלה. אני מעלה את זה לסרבר או שלי, או גם לאקשור, יש להם סרבר משלהם, ששלהם זה בכלל מגניב, כאילו יש שם, אני לא ארחיב עליו יותר מדי את הדיבור, כי זה לא אין מה, אבל הוא משהו, זה אחלה דבר, זה ניתן חינם אגב לכולם, הסרבר שלהם הוא חינם. כל מי שיש לו איזשהו רצון לחלוק אקשור וזה, שיש לו באיזושהי דרך, הוא יכול לעשות את זה בלי להירשם שם, בלי כלום, וזה מגניב. ולמעשה, כל מי שרוצה מהצוות או מהלקוחות, כל מה שהוא מקבל, לינק. אני אשכרה שולח לו, הנה המוצר שלך, אהב טיפוס, כך שחק, תעשה חיים. והם לרוב עושים חיים. כמובן שהראשונים הם החשובים ביותר, כי הם בעצם כוללים את הבפנים. זאת אומרת, אם אני כאילו, יהיה לי קבלת החלטות מושכלת יותר, אז אני אדע באמת להתנהג עם הפרוטוטייפ הזה באופן נכון וצודק, באופן נכון. זאת אומרת, אני אוכל באמת לבדוק את כל הדברים שאמרתי למטה. על המשתמשים, אני אוכל להעביר את זה לצוותים, וכך הלאה. תוכנות פרוטוטייפ אחרות. אני חייב גם לומר כבר פה, סליחה, לא אמרתי קודם, גילוי נאות הוא שאין גילוי נאות. אני לא מקדם שום דבר, אני לא דרך אף חברה, אני סתם שרוף על התוכנה הזאת, להתחשק לי כאילו להחדיר אותה כמה שיותר, כי זאת באמת תוכנה מדהימה. עם זאת, כבר אני אומר, יש מלא היום כבר בשוק תוכנות פרוטוטייפינג, רק שההבדל המרכזי הוא ההבדל שאתה נציין בעצם במצגת בשקף הבא, שכחתי שיש לי כבר כזה. אבל נתחיל עם תוכנות אחרות שיש. יש לנו את קינוט קונפו, אני לא ארחיב עליהם כל כך, אתם את המצגת הזאת כאמור אתם תקבלו, הכל שם מקושר לאתרים האמיתיים שלהם, אתם תוכלו את הכל כמובן לראות אחר כך, אם תרצו בכל זאת לבחור במשהו אחר, בכיף. זאת אגב גם תוכנה שאני מאוד מאוד אוהב, אינדיגו סטודיו, זה משהו חדש שיצא של חברה ישראלית אם אני לא טועה, אני כמעט בטוח. הם מדהימים, פשוט החוויה משתמש שם, זה כבר אני אומר, היא פי אלפי מונים מהחוויה משתמש באקשור, אבל אקשור פשוט יכול הרבה יותר. אבל האינדיגו סטודיו, מי שרוצה משהו קצת יותר לייט, משהו שהוא קצת פחות מורכב, ממליץ על זה, למרות שהוא עולה כמו אקשור, שזאת בעיה. שזה לא צחוק, זה $500. עוד תוכנה גם כן חמודה מאוד, גם בה קצת השתמשתי. באינדיגו סטודיו אגב אני גם משתמש די הרבה, זה כשאני רוצה דברים קצת ככה יותר מהיר, יותר לייט, פחות להיכנס בתוך הקרביים. אינוויז'ן גם כן תוכנה מאוד חמודה, וכמובן אקשור. ידעתי שתהיה את השאלה הזאת. בחיי חיכיתי לה, אמרתי מה עכשיו אני אתחיל לברר את המחירים של כולם וזה וזה. כן, אז ביררתי. אז אני אומר, התשובה היא לא, אף אחד מהן לא חינמי, כולם נותנים טריילים וכאלה דברים, אבל יש גם כאלה חינמיות. אבל בואי נאמר, what you see is what you get, כאילו זה בערך, אתה מקבל גם משהו שהוא עם הרבה פחות יכולות, אבל יש. גם אם תרצו, שלחו להם מייל, אני אשלח לכם רשימות מכולת של חינמיות. כולם כמובן נותנים אבל טרייל. אני עושה עכשיו, אם לא פספסתי, אני לא חושב, אבל אני חושב שכולם עולות כסף, כן. כמה? האקשור, לא דווקא 500, יש גרסה יש גרסה של בדיוק, זה תלוי באיזה גרסה אתם רוצים. האקשור יש אותו בגרסה של 290 ויש גרסה של 590. מה ההבדל? בדרך כלל ב-290 תכלס די מספק, זה סבבה לגמרי. ה-590 מאפשר כבר עבודה בקבוצות, למשל אם אתם רוצים צוות ואתם רוצים כולכם לעבוד על אותו פרוטוטייפ,
אז הקשור היקר יותר תומך בזה. הקשור היקר יותר, אגב, גם כן עוד עניין, אם בכל זאת יש לכם איזה מפתח שאומר לא, וזה רק כאילו, תביא רק מסמכים, אז אוטומטית אני לוחץ על יש שם איזשהו כפתור בהקשור, לוחץ עליו, מעביר את הכל בצורה טבלאית, פצצתית, באמת אני אומר לכם, הכל לתוך וורד, וזה גם, יש לכם גם כזה, לאלה שמתעקשים, לא יודע מי הם, תביא אותם לפה ונדבר איתם. אוקיי. אני הולך להראות לכם עכשיו, כאילו באמת חשבתי מלא, מה אני אראה לכם מכל ההקשור וזה, והדגמות ופה ושם, אבל אמרתי למה אני מסתבך. להקשור עצמם יש להם את הפרומואים הכי טובים שיש. אבל גם הפרומואים האלה יש להם כל מיני וזה מלא כאילו עניינים ופישוטים. בחרתי את אחד הפרומואים שבעצם מדגים את התכונה הכי מגניבה בהקשור, שהיא נקראת בעצם פאנלים דינמיים, Dynamic Panels. זה למעשה מה שמאפשר, זה הליבה של הקשור, והיא זאת שמאפשרת את כל העניין הזה של תנועות, של transitions, של העניין הזה של לבחור וצבעים וכפתורים וזה שזה מגיב אליך, זה הרבה בזכות הדברים האלה. אנחנו נראה פה באיזו מהירות, עכשיו, ממש לשנייה תכף, אנחנו נראה באיזו מהירות מכינים פה גלריה של דפדוף במוצרים. This video introduces you to dynamic panels. They're interactions you can hide, show, and set the current state of the panel. Let's create a photo carousel. First, add an image widget and a button shape widget. Double-click the image widget and open the first image of the downloaded zip. When asked to resize, click Yes. Edit the text on the button shape widget to read Next. Now let's use a shortcut to convert the image into state 1 of a dynamic panel. Right-click the image and select Convert to Dynamic Panel. With the dynamic panel selected, use the name field to call it Dynamic Panel 1. Next, in the Widget Manager, select the first state and click the Duplicate State icon. Click it one more time to add a third state. Using a slow double-click, rename each of the states to Bike 1, Bike 2, and Bike 3. Let's change the images in the states. Double-click the Bike 2 state to open it. Double-click the image widget and import the second image. Then open the Bike 3 state and add the third bike. Each of the 3 states for the dynamic panel should have a different image on it now. Finally, let's add the interaction to display the next image. Return to the home page, select the Next button, and double-click the OnClick event in the Interactions tab. Select the action, Set Panel State, and then specify Dynamic Panel 1. You can choose a specific state, but for the carousel, we'll choose Next. Make sure the box for Wrap from last to first is checked, and set both Animate In and Animate Out to slide left. Finally, click the OK button. Now let's preview and test it out. Clicking the Next button advances the photo carousel to the next state with the slide left animation. Great job! You've just built your very first carousel in Axure. If you have any questions, feel free to post them on the forum at axure.com/forum or email us at support@axure.com. זאת אומרת, עושים את אותו דבר גם עם כפתור Previous, ואתם רואים באיזו קלות ובאיזה מהירות, זה באמת זה הזמן שזה לוקח. כל הסרטון הזה היה 2 דקות. 2 דקות לבנות גלריה עובדת של מה שאתם לא רוצים, בדרך כלל באמת באתרי גלריות כאלה. או מוצר, גם כן, אתרים של מוצר. אז זה כדי להראות לכם בעצם כמה הסיפור הזה קל. הוא באמת יחסית מאוד קל. עדיין צריך ללמוד, אבל קל. זה. יתרונות נוספים, ככה כבר עליהם אני אעבור כבר קצת יותר מהר. קובץ HTML, זה מה שזה מייצר, זה התוצר בעצם, עם CSS, ושוב אני מזכיר, אין לי מושג בקוד ואין לי מושג ב-CSS. אבל מי שבכל זאת כן יודע, אז אני מת פשוט על צירוף מילים על זה, אדרבה ואדרבה, זה צירוף ממש מעולה, ואני משתמש בו מעולה כאילו כמעט בכל הרצאה, גם אם זה לא קשור. אז באמת כאילו, אז פה זה ממש קשור ואני אומר את זה, מי שיודע קוד,
וקצת CSS, אדרבה ואדרבה. זה ממש ככה. על אחת כמה פי 66 מונים ויפה מונים. באמת. כי אז ניתן גם לעשות כבר יותר קסטומיזציה שבאמת דרך האדמין אולי אי אפשר לעשות, וכל מיני דברים שהם כבר הרבה יותר טוויקים וטיפים וטריקים שניתן לעשות אותם כבר דרך הקוד עצמו. כמו למשל, מה שכן, למשל, משהו שהוא קצת לא הכי מדהים הקשור, זה התמיכה שלו בעברית. הוא כמובן כן מקבל עברית וכן מקבל, אגב, גם Web Fonts, הוא גם תומך ב-Web Fonts, שזה משהו אדיר, כי למעשה אין לנו שום מגבלה של פונטים, זה אומר. אנחנו יכולים למשוך מהשרת של הפונטים את כל פונט שאנחנו רוצים. כמובן בעברית זה הרבה יותר משמעותי היום. אבל התמיכה שלו בעברית היא לא מדהימה, זאת אומרת כן אפשר לכתוב כמובן בעברית, אבל יש לו קצת עניין עם האליימנט, אבל זה גם כן לא ממש בעיה. אלה דברים שאני עשיתי בהחלט גם כן אתרים בעברית עם זה, וזה עבד אחלה. הגרסה המתקדמת יותר נותנת לעבוד במשותף, אתם יכולים לעבוד ממש צוות שלם על share אחד, על הספרייה שלהם, זה נמצא על הסרבר שלהם, או איזה סרבר שלא תרצו, וכולם יכולים לערוך את אותו מסמך למעשה, כמו גוגל דוקס וכיוצא בזה. חוץ מזה, הוא תומך ב-Web Fonts, אמרתי? בטח שאמרתי, אז למה פעמיים? לא יודע. הוא גם תומך ב-Responsive Design, אנחנו נראה את זה תכף ממש, איך עושים את זה, אולי אפילו אם יספיק לנו הזמן, אנחנו קצת נעשה איזשהו תרגיל ביחד. וכאמור, התוצר ללקוח, לאיש צוות, לכל מי שמתעניין, רק לינק אחד. בכל זאת, למה איכשהו לא? היא לא זולה באמת. יש אגב טרייל של 30%, של 30 יום, לא אחוז, יום. יש טרייל של 30 יום, וכן, יש לה עקומת למידה. זאת אומרת, צריך ללמוד אותה. זה תוכנה. היא לא... אבל היות וכולכם פה למדתם כבר את כל הדובי וזה, וכל הגרסאות, ובטח הייתם פה בהרצאות של CS6 כבר וזה, ואתם כבר יודעים את 7 עוד לפני שהוא יצא, לא כזה קשה, אני אומר לכם בשיא הכנות, באמת לא כזה קשה. טוב, מה יש לנו עכשיו? יש לנו פה עד כמה בעצם? עד 5:30. מעולה. אז האמת אני אפילו לא צריך לשאול אתכם, אני יכול בעצם לעשות את הכל. אז כאילו האמת, יש פה, זאת אומרת, אתם הייתם אמורים לבחור איך אתם רוצים להמשיך מכאן, האם לראות עוד דוגמאות, האם להשתתף באיזשהו ניסוי של עד כמה התוכנה הזאת אינטואיטיבית ולמעשה נבנה איזשהו מוצר ביחד. אז אתם יודעים מה? בואו נעשה את הכל, כי נראה לי שאפשר להספיק. תחליטו מה בא לכם קודם. שוט. ניסוי? טוב. איזה באסה, קצת כזה קשה. סתם, בסדר. אדרבה ואדרבה בדיוק. בגלל אני שם את זה פה. כי אני עובר עכשיו למוד של מוד הדסקטופ. אני מרים את הנקמייק שנפל לי, אז שנייה. טוב, נשים אותו פה בינתיים או משהו. אוקיי. יאללה, ניסוי. לחצתי על הניסוי, שזה פותח לי את הקשור. אוקיי. ותכף אנחנו נעשה את זה. בואו נראה לכם קודם כל לאן אנחנו נרצה להגיע. בגדול, אנחנו נרצה להגיע לדבר הזה, שזה האתר של עבדכם הנאמן, שהוא עדיין בתהליכי בנייה. אני על הדרך גם אני אראה לכם בעצם את הרספונסיב שלו. בטח, שנייה ורק משהו קטן אחד, ואז פה אגב, גם כן, כל הנושא של עץ אתר, טוב, פה זה רק עשיתי עמוד אחד, כי בכל זאת, אבל תכלס, הוא גם בונה לכם עץ אתר לבד. זאת אומרת, את כל האבא, אמא, סבא, סבתא של העמודים, מבחרמה וכל העניינים האלה, פה זה מוצג באופן אוטומטית, שכמובן ניתן לקפוץ מעמוד לעמוד. אני עשיתי עמוד אחד רק לשם הדגמה, אלייך, שאלה. שם. גל. הלאה. אם הוא מייצא בעצם קוד, זאת אומרת, HTML ממש כתוב, אז למה זה רק קוד? למה אני לא יכולה להשתמש בזה אחר כך ממש אתר שעובד? וואלה, לא יודע, סתם לא.
כי פשוט מאוד, יש לו כמה וכמה מגבלות. א', הוא לא תומך בדאטאבייס. זאת אומרת, שוב, מדובר רק בהדגמה. שומעים אותי גם ככה, נכון? כאילו, לא כל כך צריך לאכול אותנו. כמו חיידקים. אז זה בעצם מדובר פה רק למעשה בקוד שלא מתחבר באמת לשרתים ודאטאבייס וכל הסיפור הזה. זה עניין אחד. עניין שני, תשמעי, עדיין, למרות הכל, זה לא איזה, את יודעת, HTML5 עם CSS3, שאת יכולה לעשות שם את כל הניסים הנפלאות שאנחנו רואים היום באתרים, one pager ופרלט וכיוצא בזה. אבל... זו התחלה טובה, כאילו. סליחה? זו התחלה טובה מאוד. מאוד, ברור. זה להתחיל איתו. יש מצב, אני שמעתי על מישהו, אני לא יודע כאילו כמה זה, כי אני באמת קצת פחות, אז קטונתי. אני שמעתי על מישהו שבאמת בנה את זה כבסיס, ומשם הוא המשיך ופיתח את ה-HTML כאילו לזה, אבל אני לא יודע כמה זה אגדה אורבנית, אולי זה גיבור כמו איזה פיטר פן שחי באיזה יער. ככה אני מנסה את הנושאים שלי HTML, כאילו רק בתור דוגמה. תעשו ככה שזה יעבוד. זה גם כל כך חוסך עבודה של הבנייה עצמה, רק כדי לשצר את הלוק שלי. ייתכן, אני חייב להודות, אני לא מאמין שזה עד לכך ברמות כאלה, אבל וואלה, ייתכן שזה בהחלט יכול להיות איזשהו, אולי שלד, אולי הם יכולים להעתיק משם דברים, אני יודע. אנשים מעתיקים. כן, אני בטוח שיש מצב, יכול להיות באמת. מעתיקים פי של פרגרף, מה אתה יודע? אז כאילו, זה את אומרת, אדרבה ואדרבה. אוקיי, שימו לב. טוב, צריך כאילו קצת יותר להקטין את זה. אוקיי, שימו לב. טוב, זה נוסח שהוא קצת קטן, אבל שימו לב לך בעצם כשאני מקטין, אתם יודעים איך בודקים ריספונסיב, כן? זאת אומרת, לא צריך ממש על טלפון וזה, הרי רק מקפצים ומגדילים את הזה, אז הנה פה אני קיבצתי אותו עוד קצת, נגיד זה איזשהו גודל של טאבלט, איזה טאבלט 7 אינץ' כזה, או באמת או שוכב, ועוד, אני אפילו שיניתי. לא, אני עשיתי באמת רק פלואידיות, עשיתי רק באמת הגדלה והקטנה, אבל הנה כבר יש גם זז, רק שלנו לא עובד לי שנייה. כן, תאבים מפריעים לזה. יאללה, בואו נתחיל להעיף אותם. סתם, תאבים מפריעים. מי פתח אותם, אני לא יודע. ככה נהיה בשקט. רגוע כזה. אוקיי, אז הנה נראה, לא, זה לא היה טאבי. שוב פתאום... לדעתי זה בגלל ה... לא חושב, לא, זה לדעתי בגלל הרזולוציה אולי של הזה. רגע, אולי באמת יש פה אחד שכן יאפשר לי. לא, הוא לא אפשר להקטין משום מה. אז אני אגיד לכם מה נעשה, אני אראה את זה בתוך הזה, שנייה. רגע. אנחנו נראה את זה פשוט בלייב פה. טוב. נעשה את זה רגע שנייה. אם הוא ייתן לי כאילו איכשהו באמת מהזה עצמו. תראו אגב איזה מהירות, זאת הייתה התוכנה, פתחתי כבר את התוצר שלו, הוא פותח לי את זה גם כן על איזה דפדפן שאני רוצה אגב, אני יכול כמובן לקנפג את כל העניין הזה. בואו ננסה רגע שוב. הנה כן, פה זה כן עובד. אוקיי, שימו לב, זה היה ככה, עוד לא שיניתי מבנה, עוד לא שיניתי גריד, אבל כבר כשאני יורד באמת למובנים של 320, אז כבר נהיה לי טיפה צפוף, וכמו שאתם שמים לב, שיניתי גם גריד. הגדלתי כבר את המרווח בין הכפתורים, הנה הופ. הגדלתי מרווח בין הכפתורים, ויתרתי קצת על טקסט שלדעתי הוא היה מיותר, לא משנה, זה עכשיו לא פשוט כבר מה קופי, בואו לא נתייחס אליו, אבל שימו לב, זאת אומרת, גדול, בינתיים פלואידי, הכל פלואידי, ופה כבר אני עושה ברקינג פוינט של שינוי גריד ממש. שמתם לב? יש? אז זהו. מה?
זה ממש... לינק שאני שלחת, אז ממש ככה, את שמה כאילו שורטקאט לאייפון, אני חייב להראות לכם את זה רגע בעצם באמת על האייפון גם. עד שהוא יעלה. נחזור לפה. יאללה, נעשה אחד כזה ביחד? בראשכם? כן. טוב, חבל לי פחות מתאים. אוקיי. בואו נעשה את זה פשוט ממש איתכם. נסו לחשוב מאיפה אני מביא לפה, נגיד, אימג'. נעשה את זה כמובן משהו פשוט, לא עכשיו נעשה פה את כל האתר וזה וזה. מאיפה אני מביא אימג'? מעולה. נביא אותו לפה, ונגיד נמתח אותו לגודל מסוים, אוקיי? עכשיו זה כאילו אתם לא רואים, אבל מפה אנחנו בעצם עושים את המנג'ינג של כל האדפטיב, בעצם אנחנו, זה סוד הרספונסיב. אני פותח אותו מפה, ושימו לב, זה הבייס. זאת אומרת, זה הולך להיות האבא או הסבא, אם יהיו לו עוד, תלוי כמה כאילו נקודות שבירה אני אעשה. אבל מפה אני מתחיל. אתם יכולים כמובן לקבוע שאתם יכולים להתחיל ממה שאתם רוצים, כן? תוכן גריד כאילו רוחב 960, שזה כבר קצת ישן נושן, אבל מי שכבר גדל ל-1000 ו-1280 וכיוצא בזה, אתם יכולים בהחלט להתחיל מפה, ועכשיו אני מתחיל להכניס לו את הבנים שלו. אז בואו נכניס בן אחד. ויש פה P-Resets כזה, אז בואו נעשה את הבן אחריו, כאילו היות ואני נגיד על 1024, אז בואו נעשה את זה 768, את הבא אחריו. אוקיי, הופ, ויש לי 768. הנה הבייס, והנה 768. 768, ב-768 אני פשוט אקטין אותו. בייס, 768. סבבה? בואו ניקח עכשיו עוד איזשהו ברקינג פוינט אחד ונוסיף אותו, כמובן את זה אני יכול לשנות. כמובן שפה אני יכול להגדיר שהברקינג פוינט יהיה בכל מיקום שאני רוצה. זאת אומרת, אני לא יכול לשבור אותו ב-768 כמובן. אם אני חושב שהיום הרי יש יותר ויותר ריספונסיב שהוא תלוי תוכן, לא תלוי נקודות שבירה קבועות. אתם מכירים מה אני? זאת אומרת, שכאילו אתם יודעים שכשהתוכן כבר לא מספיק טוב, אז שם אתם כבר משנים גריד. לאו דווקא לפי מכשירים. שאני דווקא מעדיף יותר את הגישה הזאת, כי אז אני יודע שאני מכוסה בכל סוגי הגדלים שיש. אז זהו, אז 768, שמתי אותו. אני עכשיו מוסיף עוד אחד, מוסיף נגיד של איזשהו מובייל. פה כמובן אני יכול לקבוע את ההתניה. אוקיי, איזושהי התניה בוליאנית של כאילו האם פחות או יותר מהברקינג פוינט, אבל בואו נלך עכשיו על איזשהו 320, סתם. וב-320 אני אעשה אותו, נגיד, עוד יותר קטן. זה מראה בגבול, כל מסע מבוקש. זה למעשה, תראו, מה שזה יוצר פה, יש לזה כאילו גם באמת יתרונות וכמובן יש חסרונות, ואני בן אדם של כנות, אני נותן גם את החסרונות למרות שאני שרוף על התוכנה הזאת. אמרתי לכם כבר? אוקיי, סבבה. אז אוקיי, תראו, הקטע המגניב באמת, זאת אומרת כל שינוי שעכשיו אני אעשה פה, למשל, כמובן, אגב, יש לי פה איזושהי אופציה למאוס אובר, אז נגיד אני אוסיף פה, רגע, עוד לא, תכנס את זה יותר. אם נגיד, אני אוסיף פה עכשיו איזשהו מאוס אובר, שבכל פעם שאני עובר עם העכבר על האובייקט הזה, אני רוצה לעשות משהו שכן אפשר לי לראות אותו במיידי. רגע. הנה, אימג' אולי אפילו נחליף אותו. זה אימפורט. לא יודע אפילו מה זה. האתר שלי. סבבה? אז אפילו עשיתי כאילו שיש פה בעצם מאוס אובר על העניין הזה, שבכל פעם שאני עובר עליו, הוא יציג לי תמונה אחרת. כל הסיפור הזה הוא מוריש אוטומטית לקטנים שמתחתיו. יעני, יום אחד בני, כל זה יהיה שלך. זאת בדיוק ההמחשה של זה. וזה אשכרה ככה. זאת אומרת, כל מה שאני עושה פה, הוא באמת משפיע במיידית גם על הקטנים.
כמובן שההפך לא. זאת אומרת, אם אני שיניתי עכשיו בקטנים, אחד מהקטנים שיניתי משהו, אז הוא כמובן לא משפיע על אבא שלו ועל סבא שלו, כי כמובן זה לא נכון. עכשיו, לא רק זאת, גם אם כאילו שיניתי משהו בקטן, ועכשיו אני אשנה שוב בגדול, אז הקטן לא יושפע יותר, כי בעצם הוא הבין שאני כבר בעצם כאילו, תעזוב אותו בשקט, זה הילד הקצת מיוחד. אוקיי? זה כבר עניין של גישה, באמת הגישה המפורסמת של מובייל פרסט. אני אישית, באמת זה עניין של טעם אישי, אני לא אוהב את הגישה הזאת. זאת אומרת, מה זה לא אוהב? אני בעצם באיזשהו... אני אומר לכם את הסוד שלי, הכי בצניעות, סוד קטן שלי. אני אוהב כאילו ללכת על עניין של כאילו כן להתחיל מגדול, אבל מובייל פרסט בקטע של כאילו תשים בראש שזה הולך להיות מובייל. הווי אומר, תתחיל מהחלום, תתחיל מהגדול, תתחיל מהמפורט, אבל תבנה אותו כבר ככה שאחר כך יהיה לך קל באמת לשנות גרידים שלו בקלות כשאתה רוצה לעבור למובייל. אגב, תביש? יש פה את סוגה חיובית? יש פה אופציה כזאת? מה זאת אומרת? לראות סוג של גריד. יש פה אופציה? בוודאי, יש פה גרידים, כאילו. יש פה כל הסוגי גרידים שאתם מכירים, כאילו, 960, כל 12 טורים, 16 טורים, אתם יכולים לקבוע, אתם יכולים לקבוע את הגיטר, את הזה, את הרווחים בין הטורים, הכל, הכל, הכל. בוודאי. תני רק להיזכר שאתם עושים את זה בשבע, אני יכול להראות לך שנייה. הופה, הנה נראה לי אנחנו מגיעים לעניין הזה. ואנחנו יכולים להראות את הגריד, ואנחנו יכולים לקבוע גריד. תכף. הנה, גריד סטינגס, אני חושב שזה כאן. ואני יכול לקבוע לו בעצם את כל ה... רגע, לא, זה לא זה של ה... זה לא זה של הטורים והכל. אני חייב לדעת שאני לא זוכר עכשיו פה במקום איפה עושים את זה, אבל זה, סליחי עליי, ניתן, כאילו אני פשוט יודע 6.5. ניתן כאילו בעצם לעשות כאילו גריד מראש, הגרידים שכולכם מכירים בעיצוב, של עיצוב אתרים, עד לאיזה כללים שאתם רוצים, הכל פה יכול להיות מקוסטם, הכל אחלה. זה אומר שבעצם אם אמרת קודם שהוא יכול להוציא אפילו לווארד, אז עקרונית אני יכולה גם להוציא את המידות האלה לטובת המתכנת. אם אני עובדת על גריד בצורה... בטח, בטח. זה כאילו זה כל הקטע המגניב, שאפשר בהחלט... זה מתחבר, אולי אני אבלה את זה. שזה בהחלט כאילו, את בעצם יכולה, זה מה שאני אומר, אתה יכול להעביר כאילו את זה תכלס למתכנת, וזה מה שאני עושה היום. תבין, אני כבר כמעט לא כותב מילה. יש לו גם אופציות, אגב, לכל מיני פתקונים קטנים כאלה, אפשר לצרף לזה אייקון של פתקון, ואז נגיד את רוצה קצת יותר לכתוב למפתח, alignment to left, כל הזה אישור לשני הצדדים, כל הדברים האלה, את יכולה להוסיף הוראות, ומוסיף להם מעין פתקונים כאלה שכשלוחצים עליהם, אז כולם יודעים שזה כבר כאילו איזושהי הערה למתכנת. הלקוח אגב לא רואה את זה, וזה באמת ניתן גם לתנפוג של רק למתכנת, רק זה, רק פה, רק שם, אבל בהחלט, זאת אומרת, את יכולה, אם את עובדת ממש על גדלים אמיתיים, ואת עושה את האתר ממש גריד, as is, זה עובר אליו, והוא יכול לראות את הגריד לגמרי, זאת אומרת, את כל הגדלים וכל הפיקסליזציה והכל. אני חושבת שיש מצב מוזר היום שקורה בדברים שבין המעצב והמתכנת. המתחים האלה... לא מתח שלי, לא משנה. מתח חיובי, אני לא שמעתי אותו בצבא. יש איזשהו עניין של עבודה כפולה, בגלל שהרבה נעשה היום ב-CSS, יוצא שהסקיטה שלי פשוט הופכת להיות בלופרינט, זה לא נחתך ממש. אז זה כאילו מין עבודה כפולה, בסוף המתכנת פשוט מסתכל על הסקיטה שלי, כותב. אז אני כאילו אומרת... את שולחת לו את זה, את שולחת לו כאילו PSD או שאת שולחת לו סטייל גייד וכאלה או... אני יכולה לעשות את זה, אבל... עבודה כפולה נעשה. מה לעשות? הלקוח צריך להראות את זה בכל מקרה. אז אני שואלת אם אני באה נכון, לא צריך את זה. אבל הוא עדיין מסתכל על העיצוב שלי. הוא כותב את העיצוב כאילו? לא, מעולה, אז זה עבודה כפולה, אבל הוא, כן, זה לגמרי מעריך את הפרויקט. זה יכול להוציא לו את HTML של העיצוב, הוא בהחלט יכול משם. לא, בואו לא נגזים, אבל יש לה אפשרויות עריכה קלות. זאת אומרת, אפשר למשל לעשות פה קרופינג, אפשר כאילו לחתוך מפה דברים, להוציא מזה, זה אגב, זה נראה... האמת שהעבודות החיתוך הולכת ומתמעטת, את כל הגרדיאנטים, פינות מוגנות, היום הכל עושה דרך CSS, אתה פחות ופחות, כן, אז היום, זאת אומרת, זה נעשה משם.
אבל תראי, העניין הוא זאת אומרת, מפה הוא בהחלט יכול לראות את המידות המדויקות, אבל ברור שכאילו, זאת אומרת, עדיין את העניין הוא יצטרך לראות מהסקיצה האמיתית, זאת אומרת, הוא עדיין PSD. אבל אם הוא יכול לשאול מהדבר הזה, CSS, יש מצב, כן, יש מצב, אני חייב לדעת שפה אני קצת עוצר, כי אני פחות חזק בעניין ה-CSS, אבל אני חושב שכן. זה בדיוק, יכול להיות שכן, כאילו אם הוא נכנס ל-HTML וזה, יכול לזה. בואו נמשיך. בעצם מה זה נמשיך? בואו נריץ את הסיפור הזה. כמובן שתהיה הכי תהליכה וזה לא יעבוד והכל יהיה סתם. שימו לב שוב למהירות שהכל קרה. פתח לי כבר את זה על הבראוזר, עוד אפילו לא העליתי את זה לשום שרת. רבותיי, סתם אני לא אוהב להתכנס, אבל די, שנייה. בקיצור, כמו שאתם רואים, הוא כבר פתח לי את זה בעצם, הוא מראה לי את ההמחשה ממש כבר על הדפדפן, למרות שלא העליתי את זה לשום שרת, שום דבר, הוא במיידית, אני יכול גם כמובן לקבוע לו לאילו דפדפנים. גם אגב, בסגירה הסופית, בואו נקביל את זה לאיזשהו סוג של רינדור או קלקול. כשאני בעצם סוגר את הפרויקט, אני יכול להגיד לו שאני רוצה שכל אחד עם כל דפדפן יראה את זה, או לקבוע לו דפדפנים מסוימים על אחד חוטי, כאילו יותר חוטי מזה. או שאני יכול להגיד לו שתציג את זה רק בדפדפנים מסוימים, ואז אני אומר לכולם, אוקיי, כולנו על כרום, אתם מציגים את זה רק בכרום. עכשיו, בואו נתחיל לראות את הסיפור. כמו שאתם רואים, עשיתי פה איזשהו מאוס אובר, ויש לנו את העניין הרספונסיבי, סבבה. הלכנו עכשיו על פלואידי, כמובן שאתם יכולים לעשות שינוי גריד וכל הסיפור הזה, וכמובן אפשר את הכל גם לבחון, עוד משהו חמוד שיש לו, זה Highlight Interactive Elements. זאת אומרת, אני למשל תלוי כמה הלקוח כאילו באמת בעל ידע וכולי, אני לא תמיד מן הסתם מפרק את כל הדף, אני לא ממחיש את כל העמוד וכל העניין, אבל אז הוא יכול לראות, כשהוא לוחץ על Highlight, הוא יכול לראות איזה מהשדות הם בעצם פעילים. זאת אומרת, איזה מהשדות אני תכנתתי להראות לו, שזה אחלה דבר. כמו כן, זה תומך פה, כל מי שיודע גם כן, זאת אומרת, אני למשל קוד, אני קצת יותר חלש, הרבה יותר חלש, אבל בטח בכל מה שקשור באלגברה בוליאנית, אני כן בסדר. זאת אומרת, כל ההתניות למיניהן של end, if, or, כל מיני דברים שאם אתה מכניס ככה, שיציג ככה, כל הדברים האלה הוא תומך מהאדמין בלי להיכנס לקוד. זאת אומרת, אני בהחלט יכול להגיד לו כל הסוגים של אינפוטים מהמשתמש, ועל פי האינפוט הזה להציג, כמו שראיתי מקודם, את ההודעת שגיאה כשהוא הציג מייל מעפן. אז ולידציה, כל הדברים האלה, הכל הוא תומך. עכשיו, בואו אני אראה לכם רגע, אחד כזה על הטלפון. בלי לחבר את זה למסך וזה, נורא רוצה לעשות לכם את הדאווין הזה שכאילו אני בא עם פרטים מיוחדים, אבל לא הצלחתי. אז אני אראה לכם את זה ככה. רואים קצת בערך כזה? אוקיי, הנה אני אלמוד יותר זה. זה עוד גרסה אפילו ישנה יותר, אז עוד לא היה את הרספונסיב, אז הייתי צריך לשאול את כאילו אני שואל את הבוחן או את הלקוח מה איזו גרסה רוצה, דסקטופ או מובייל. ופה נתתי לו איזו הקדמה, קצת קשקשתי לו וזה. מובייל. אוקיי, שימו לב, אתר עובד לגמרי. פה הקארד שלו כרגע empty. בואו נגיד נשבר משהו. שימו לב גם אגב לתפריט הצף, סטיקי הוא תומך בכל הדברים האלה. פה ג'סטר ראשון, הרי דף פרודקט, אני לא רוצה את כל התמונות מהצד, אין לי מקום, אפיינתי את זה ככה שבעצם את כל הזוויות של התמונות אני אראה כאילו בעצם מפה, כשאני רוצה לראות את החליפה מלמדה, כל הסיפור, פיק הסייז, אוקיי, אני יכול לבחור לו סייז, וכל הוואג'רס עובד פה, והנה התווסף ה4 לקארט, ועכשיו כאילו יש קארט יותר גדול, ואיפה זה היה? זה פה זה עם ה-wish list, גם זה, add to my wish list, לא רואים, אבל גם כן החץ הזה גם כן עובד. אז הנה, חבל, קניתי כאן ב-80 שקל. טוב.
זה לגבי זה. זאת דוגמה שכבר ראינו אותה. בואו תראו, כמובן, זה לא שלי, זה גם כן מהקשוב עצמם, אבל אני בהחלט מכיר אנשים שעשו את זה. אני פשוט כאילו, הרבה פעמים אין לי כבר לעצב ועניינים כאלה, אז אני פחות יוצק באמת זה, אני איש יותר אפיון, ווייל פריים, ואז אני נותן לצוותים שלי באמת לעשות את השאר. ושוב, אם יש לי לקוח, כן קרה לי פעם, אם יש לי לקוח שבעצם הוא קצת חסר מוח ודמיון, אני כבר יוצק בפנים גם כן קצת תמונות. שימו לב גם כן, שוב, לאן אפשר להגיע. את זה אני לא אראה לכם על המובייל, בעצם גם אפשרי, אבל לא חשוב, בואו נראה את זה פה. כן, אפשר כמובן, אפשר להוסיף רקע מסביב, זה שטויות. וגם כן, כל הסיפור פה הוא לגמרי אינטראקטיבי, זה כמובן אם היינו בודקים את זה על המובייל, זה אינסיין. זהו, אתם יודעים מה זה? שאלות. זה הסימן שאלה. יש שאלות? מתי ה-PSD? אחרי כל זה? ה-PSD לרוב באמת יבוא אחרי כל זה. ככה אני נוהג, למרות שאני מאוד אוהב, זאת אומרת, את יודעת, גם אמרתי לכם את זה בשיעורים אז, אני מאוד אוהב לערב את הצוות כבר כאילו באמת בשלבי האפיון. אז יש מצב, אני הרבה פעמים, גם שוב, אם זה לקוח שיותר אני צריך כאילו לדחוף לו את האוכל לפה, אז אנחנו עושים לפחות כאילו, אתה יודע, PSD ברמת כזה של מה נראה לנו שעכשיו צריך להיות פה, או אני עושה PSD כאילו רק על עמודים ספציפיים, אני לא עושה נגיד כאילו על הכל, אבל בגדול בהחלט אפשר, רוב התהליכים, אני עושה אותם כאילו לפי התהליך הקלאסי של אפיון, ומשם PSDs, ומה-PSD כאילו לפיתוח, כשאני נותן את כל התיק אפיון בעצם, את כל החבילה, אוקיי? בכיף. לא הבנתי לשמוע את כל כך, הוא חסר מעוף ו... שמה? מה? כזה כאילו ברמת הווייל פריים? שאני מראה לו כאילו כן יצקתי בפנים נגיד קצת תמונות וכזה אני רוצה? כן, זה בעיה. למה? כי הם מתקבעים על זה, ואתה כך אתה משנה להם זה היה אז תראי, זה כמו, בואו נעשה את זה כאילו כמו בעיה שיש כאילו לכל עיצוב אל מול לקוח, אז תני לו שניים. אני כאילו להרבה פעמים באמת נותן, את יודעת, יוצר שני עמודי הום פייג' ואז הוא קצת יותר מבלבל אותו, נותן לו יותר לחשוב הביתה, אני בינתיים ככה מתפנק. זה יותר בעיה להסביר, לא כזה, זה לא התמונה באמת, זה לא הצלח באמת. כן, טוב, ברור. זה כאילו להסביר את זה, מה שפשוט להראות איקסים. ברור. אבל זהו, אבל באיקסים אני לא יודע, נתקעתי לא אחת כאילו באמת בלקוח שאמר לי, תשמע, וואלה, מה זה האיקסים? מה אתה רוצה ממני? כן, תמונה. זה העניין, אבל זה בדיוק, זה קצת דומה לאחר, תשמעי, יש הרבה תקלות כאלה שהוא אחר כך אמר, וואלה, לא, והוא רוצה לעשות עכשיו שינוי ואתה הרי לא רוצה שינויים, אתה רוצה לסגור את זה, כאילו באמת, הרי שינויים מאוד מפריעים לתהליך של מוצר. לא כי אתה עצלן או לא בא לך או כן בא לך, הכל בכיף. אבל הם מצד אחד רוצים לשנות כל הזמן ומצד שני רוצים דדליין. זה הפתרון, באמת, אני חייב להודות. הייתי כל סוגי הזה, ויזיו עבדתי וקצת עם דיזיינס ווורד, ואפילו עושה כיפיונים עם פאורפוינט, שזה אגב אפשרי בהחלט וזה אחלה. אבל זה הדבר היחיד שבאמת נותן, זאת אומרת, את התחושה המלאה שכמעט, תשמע, אם מפה כבר טעית, אז וואלה, אז נתבחר את זה אחרת קצת, זאת אומרת, זה כל אחד לפי המערכת יחסים שלו מול הלקוח. אני במערכות היחסים שלי מול הלקוח, תלוי, אם זה שינוי שהוא קטן, ואת יודעת, זה באמת משהו שהוא בטווח ההיגיון, הוא פספס פה או לא, זה, אז לא נורא. אבל אם מדובר באמת במשהו שהוא, באיזשהו שינוי שהוא קצת יותר כאילו מהותי, ושבאמת ניתן היה לראות אותו מההתחלה, והוא
נזכר בזה אחר כך, אז תלוי בטוב ליבך, אתה יודע. אני בעד כן לתת, בדרך כלל שוב, זה מאוד מאוד תלוי. עד כמה, מן הסתם. נוספות? כמה עולה? זה כבר אמרנו. מה עוד? יש שאלה. את לא רצינית. טוב, בסדר, נספור. אני לא יודע כבר לשדה של מרצים אחרים כבר. כן. מצב שכאילו. אחי גמרתי את כל המים לכל העולם כבר. כן. שזה לא מערכת את העבודה, למרות שזה רק עושה טוב, כן? מול הלקוח, כן, חמותות נורא זה. אבל אחרי שאני מתעסקת בכל זה, מן הסתם אני לא יודעת בסופנה, מה צריך לעשות את הכל בפיסטי. אז אני צריכה גם את הנתונים, כמו נתונים, מודלים של חלונות, סוג של... חלק מזה אני צריכה לעשות שוב לפיסטי. בוודאי, אבל זה כאילו לשלב שבו את אפילו, את יכולה ללכת, זה כן חוסך. אני אומר לך כאילו, א', ניסיון, זה חוסך, אבל אני אסביר לך גם איך, תכלס. בעצם כשעכשיו אתה עם זה הולך ללקוח, אתה מראה לו כבר, זאת אומרת, משהו שהוא למעשה סמי עובד, אז הוא הרבה יותר מהר נסגר. זה הרבה יותר מהיר, ובאמת, מן הסתם בילדר, זה הרבה יותר מהיר אל מול, כאילו, אתה יודע, יש את זה בחוזה, אני מכיר, אתם עושים את זה עד 3 סקיצות, סקיצה, מה נחשב בדיוק סקיצה, שינוי כזה זה לא סקיצה, שינוי כזה כן סקיצה, כמו המפתחים, זה לא באג, זה פיצ'ר, זה לא, שחרר אותי כבר, אני רוצה לראות מה שזה. פה זה הרבה יותר קל. עכשיו שתביני, נגיד גם הוא בחר, סבבה, הוא כבר בחר כאילו משהו. הוא עבר אותך, בסדר? הוא כבר כאילו, גם הסקיצות הוא בחר, לא מצא חן ביניו מבחינת הפיתוח. תחשבי, הוא כבר בשלב כאילו האחרון של הפיתוח. עכשיו זה הרי ברור לנו שככל שאנחנו מתחרטים או משנים בשלב מוקדם יותר, זה זול יותר. ככל שאנחנו מתחרטים בשלב מאוחר יותר, מן הסתם זה יקר, הרבה יותר יקר, מבחינת משאבים של זמן וכסף. כי עכשיו הלקוח אומר, והוא גם צריך, עכשיו זה משפיע גם על המעצבת, צריך לזה, האם השתנה הגריד, אם השתנה הגריד בכלל חתיכת רוג'רס. עכשיו תחשבי, כל זה עוד לא הגרנו בכלל, לא אלייך ולא למפתח. הוא רוצה פה עכשיו לשנות משהו, את ראית בסבירות. אני 4 דקות עשיתי שינוי של עמוד שלם, 4. ספרתי זה, לא סתם היה כאילו. איזשהו שינוי של עמוד שלם, שבאמת אחרת זה היה לוקח ages, כאילו. וכסף וזה, וכולם מצבים ופה ושם. פה העניין הוא פשוט מאוד בעיקר, הרבה, כולנו סגורים, אני, הלקוח והצוות, כולנו סגורים לגבי התאום ציפיות הזה. כולנו כבר יודעים מה ה-look and feel של הדבר הזה, ואני אומר לך, בדרך כלל תמיד גם את יודעת ישיבות אפיון, זה אתה מול איזה 350 איש מהחברה, והם מתחילים להצליב אותך. וואלה, שחררו, קחו את זה, אני הולך הביתה לשתות מיץ. באמת, וזה כאילו, זה מדהים, זה הרבה פחות חיכוכים, זה נאמר מניסיון, ובאמת הגמישות של התוכנה הזאת מאפשרת את זה כל כמעט מה שהוא רוצה. ועכשיו כשיש גם את העניין של מובייל וריספונסיב, אגב, כמובן גם אפליקציות ניתן פה, ועד לרמה שגם תכנונים של קליינט, תוכנות קליינט, גם כן מי שרוצה. אז זהו. ועכשיו יש איזשהו שלב מה החולצות וזה, מוכרים סיילים. סליחה, אם יש עוד שאלות בטח. טוטוריאלס מעולים. באמת מעולים. היפנית זה מהם, כל השאר כבר לא. גם המובייל האחרון שהראיתי, היפה הזה. גם הם מראים לך איך לעשות את זה, איך להגיע, איך פה, איך שם. פורומים מדהימים. ההלפ הוא בסדר. איזה מתכוונת? ההלפ ה-knowledge base או ה-customer support? ה-knowledge base. ה-knowledge base שלהם הוא סבבה לגמרי, בהחלט אחלה. אני אומר לך, לא קרה לי בעיה שלא מצאתי לה תשובה בעזרת אחד מהזה, פורומים, ההלפ שלהם, הטוטוריאלס וכיוצא בזה. הם מעולים, למדתי את כל זה לבד, שתבין, כאילו, זה לא... ממש לא... אני די כאילו, סתם. ואתם פה בשניות תלמדו את זה.